כשאמרו לכם על ה-AWO, זלזלתם. כשאמרו לכם שתהיה מהפכה ברסלינג הישראלי, צחקתם. אבל כשהגעתם לרסלפסט, הייתם פעורי פה. הייתם בשוק. וזה בדיוק מה שקרה איתי. אני חזרתי אחרי שנתיים, והאם מישהו חשב שאני אצליח לנצח את קן קרביס? לא. אבל זה בדיוק מה שקרה. אני פגעתי בו עם השיינינג וויזר וניצחתי 1, 2, 3. אני הייתי ההפתעה של רסלפסט. וזה בדיוק הולך להמשיך ככה בבלגן ברמדאן. אני הולך להיות נגד אריק רו ואני הולך לנצח. אני הולך להיות בבטל רויאל ואני הולך לנצח. אני הולך להיות המועמד לכתר ואני אהיה האלוף הקטן ביותר בהיסטוריה של הרסלינג הישראלי. אני ההפתעה הגדולה ביותר של ה-AWO. אף אחד לא חשב שזה מה שיקרה, ואף אחד גם לא מצפה לאבא. אבל זה בדיוק מה שיהיה. הגיע הזמן שתשלפו את הציפורניים שלכם ותיכנסו לזירה, כי הלאופרד הלבן חזר, והוא הולך להפתיע בגדול. וואו!